מספרים אצלנו במשפחה את הסיפור הבא, שאימא שלי הייתה באה בטענות לאבא שלי, למה בכל ימי ההולדת, עשרות שנים הם ביחד, למה הוא לא קנה לה אף פעם מתנה? אז הוא, היה לו את התשובה הקבועה שהוא כל כך מעריך אותה, שכל מתנה שהוא יקנה רק תפחית מערכה. למה אני אומר את זה? כי לדבר על יעקב ויינרוט, מאיפה להתחיל? כמו שאבי אמר, אנחנו יכולים לחשוף איזשהו סדק צר, אבל זה משהו אינסופי. אז אני אומר, קטונתי. ואני אתמקד בכמה דברים שאני יכול אולי להעיר מתוך נקודת המבט של האקדמיה שאנחנו נמצאים כאן. אבל כמובן שלא אוכל לגעת אפילו באפס קצהו של מישהו שהוא היה. איך הכרתי אותו? בשנת 83, בעודי סטודנט למשפטים, צעיר, מתי זה היה? לפני 35 שנה, קרה איזה אירוע במשפחתי, אירוע שעורר סוגיה משפטית של תחרות בין קביעת מוטב בקופת גמל לבין הוראה מאוחרת יותר בצוואה. אני פרח משפטים צעיר, במלוא חוצפתי מרים טלפון לעורך דין היחידי שהכרתי, ששמעתי עליו, כבר אז הוא היה נחשב למטאור ולעילוי שנמצא בנסיקה, והרמתי אליו טלפון, לא הכרנו, ואני אומר לו, אני מבקש שתייצג את המשפחה בתיק. אני מספר לו, מדובר פה על 30,000 דולר. אז הוא ככה, אני שומע לרגע שתיקה בטלפון. אז הוא אומר לי, אתה מבין שלא הסכום של התיק יעשה את העבודה? בוא. יש לו מין בוא כזה שאתה לא יכול לעמוד בפניו. בוא עכשיו. באתי למשרד. משרד רוכש, אנשים ופעילות, ואני מספר לו את הסוגיה ככה, בכמה משפטים ספורים, הרגשתי מאוד לא בנוח שאני מפריע לו. ואז הוא אומר, ככה מפתיר, הוא אומר, נו, זה פסק דין הידנה. אני לא הכרתי את פסק הדין, אחרי זה הלכתי לבדוק שזה שהוא פסק דין משנות ה-50, אני לא חושב שבכל האולם הזה, אולי בכל 62,000 עורכי הדין, יש שלושה שמכירים את פסק דין הידנה. אבל זה לא בתחום ההתמחות המרכזי של יעקב ויינרוט. הוא לא אמר הידנה, הוא אמר הידנה, זה פסק דין הידנה. וזה היה פסק דין שעשה את העניין, והוא אומר, אני אטפל בתיק. אני שואל אותו, איך? מה עם שכר טרחה? הוא עושה לי ככה. ונתן לי הרגשה, פה כבר נאמר, שהוא מיד עמד בצד של הלקוח, אבל אני הרגשתי מעבר לזה, שעכשיו זה כבר לא בעיה שלי. זאת בעיה שלו. הוא נתן לך את התחושה שהוא הסיר מעליך את העול הזה, ועכשיו זה באמת בעיה שהוא צריך להתמודד איתה. המשפחה יכולה להיות בשקט. ואז כעבור שבועות מעטים, נחת עליו משפט המחתרת היהודית, רוב היושבים כאן ודאי זוכרים את זה, חבורה של צעירים, מלח הארץ, אנשים ערכיים, ניסו לעשות מעשים שלא יעשו על רקע המצוקה של הפגיעה בהתיישבות, ויעקב היה סנגור של חלקם, ובתוך כל העיסוק הזה, הוא התעסק בתיק הזה של ה-30,000 דולר, שאני חושב שזה תיקים שאפילו לא היה לוקח אותם אם זה היה שכר הטרחה כולו בתיק, לא שזה כל סכום התיק. הוא תמיד נתן לי הרגשה, אני הרי חוצפה לא יודעת גבול, אז אני מתקשר אחת לשבוע מה קורה עם התיק, ועונה לי בסבלנות, שהכל בסדר, והתיק נגמר בסופו של דבר בפשרה. ואז
התנתקו דרכינו, אני פניתי לקריירה אקדמית, והגיעו לידיי הטיעונים שלו לעונש במשפט המחתרת. ולימדתי חוזים וסדר דין אזרחי, מה לטיעונים לעונש ולתחומים הללו, אין שום קשר. אבל אתה קורא את הטקסט, איך אומרים, החיים מורכבים לא ממספר הנשימות שאתה נושם, אלא ממספר הפעמים שאתה עוצר את נשימתך. טקסט מעורר התפעמות. הוא עשה ניתוח סוציולוגי, פילוסופי, פסיכולוגי, של דור שלם של מתנחלים, על רקע מה הם יכלו להגיע לעשות את המעשים שהם עשו. פה דובר על הסנגור, על הסנגור המושלם, אבל זה בא מראיית עולם כל כך רחבה, הוא פרס פרספקטיבה כל כך רחבה, שאתה קורא וקורא, ואתה לא מסוגל להפסיק לקרוא. ואז חזרתי אחורה והגעתי לחלק מהאנשים שישבו שם באולם, והוא גמר לטעון לעונש, ופשוט הייתה דממה. אי אפשר היה לגמור נשימה. ולימים נפגשנו שוב, ואתה רואה אותו בכל מיני אירועים, אחד הזכורים לי ביותר בהם זה היה הספד שהוא נסע לזכרו של פרופסור אריאל רוזנצבי באוניברסיטת תל אביב. ישבו שם בקהל שמנה וסלטה של החברה הישראלית, האקדמית. רובם אנשים שלא גדלו על המורשת, הידע היהודית, אבל אנשים עם השכלה כללית מאוד רחבה. ואני זוכר שם את אחד מהם, את פרופסור אוריאל פרוקצ'יה, יוצא אחרי הספד שיעקב ויינרוט נסע לאריאל רוזנצבי, ואומר, אנחנו לא יכולים לדבר ככה. פשוט לא היו לו מילים. אנחנו לא יכולים לדבר ככה. פעם נוספת נקשרה בינינו שיחה, ואז כמו בהרצאות שלו, הוא מתחיל מאיזשהו רקע פילוסופי מאוד מאוד רחב, ומסביר לך, החל מראשית הפילוסופיה, את התכלית שלה, לנסות לאורך כל הדורות, להבין את המציאות על רקע של איזשהו עיקרון מנחה, על רקע של איזושהי נקודה ארכימדית שממנה אפשר להבין ולהסביר את המציאות בכללותה, והוא פורס בפניך את משנתו לאורך הפילוסופים הפרסוקרטיים, ואחרי זה אריסטו ואפלטון ורב סעדיה גאון והרמב״ם, והוא קופץ לדקארט, קופץ לפילוסופיה החדשה יותר, וליום וללייבניץ ולשפינוזה ולקאנט ולויטקנשטיין. והוא לא מרצה לך, הוא פשוט חי את זה. הוא פשוט חי את זה. כאילו הם החברותות שלו. והיום, בעקבות הפניה של חיים זילברשץ, חברי היקר שנמצא פה, נחשפתי להרצאה האחרונה שהוא נתן בתוכנית נקודת מפגש, שחיים מארגן, הרצאה שנמצאת ברשת, ברשת האינטרנט, בפייסבוק, מה אני יכול לומר? אני ממליץ לכל אחד מהיושבים כאן באולם ובכלל לראות את ההרצאה הזאת על משמעות החיים. והרצאה מאלפת למעלה משעתיים, רק מלפני חודשיים היא ניתנה. ההרצאה האחרונה של ויינרוט, כמו הנאום האחרון של משה רבנו, ואני גיליתי משהו חדש באישיות שלו. יעקב ויינרוט הליטאי, השכל הפועל במובן הרמב"מי, הרציונליסט, מנתח את רבי נחמן מברסלב ומעביר
לקראת סוף ההרצאה את המסר שהוא התכוון להעביר. מין צבא לכולנו לחיות את החיים בשמחה. כי לכל אחד יש את הניגון משלו. מרגש בצורה שאי אפשר לתאר. איך ויינרוט וערב כזה לזכרו נעשה דווקא כאן באקדמיה הזאת? למה חיים זיכרמן יזם את זה שזה דווקא יערך פה? הרי יעקב ויינרוט, לא, אני לא יודע אפילו אם הוא ביקר פה. אבי ביקר פה כמה וכמה פעמים, ולשמוע אותך אבי, אז אתה למד שאומנם יעקב ויינרוט הוא סוג לעצמו, אין כמותו, אבל ברוך השם יש ויינרוטים, ועוד איך יש ויינרוטים, גם לשמוע אותך וגם לשמוע את יחיאל. אז איך הוא קשור בכלל לכאן? ולמה זה נעשה דווקא כאן מבין 62 המוסדות האקדמיים? אז רוצה להגיד בכמה מילים מהי האכסניה ועד כמה דמותו של יעקב, שאולי אף פעם לא דרך בה, עד כמה היא נוכחת באולם הזה, עד כמה היא נוכחת בקרב אלפי אלפים של סטודנטים שהם בוגרי המוסד הזה. אז מוסדות אקדמיים מתהדרים במצוינות במחקר והוראה, זה ה-DNA של כל מוסד אקדמי. אבל המוסד הזה הוא גדול מאוד, הוא מונה 16,000 סטודנטים, המכללה הגדולה ביותר, מבין למעלה מ-50 מכללות. אנשי סגל יוצאים מן הכלל, זוכים כבר 5 שנים ברצף במקום ראשון באיכות ההוראה מבין כל המוסדות האקדמיים בישראל, אבל בכלל לא בגלל זה הערב הזה מתקיים דווקא כאן. הנשמה היתרה של המקום הזה זה לנסות להשפיע על החברה בישראל, עד כמה שהאקדמיה יכולה להשפיע. ואם הייתם מסתכלים מסביבכם, או הייתם מגיעים לקמפוס החרדי שלנו באור יהודה, או לקמפוס החרדי שלנו בירושלים, שפועלים ליד ובמשולב עם הקמפוסים האחרים שלנו, הייתם רואים את רוחו של יעקב ויינרוט שורה שם. המהפכה בהשכלה הגבוהה במגזר החרדי התחילה לפני כ-20 שנה, והיינו מראיינים כל סטודנט וסטודנטית. וגם היום אנחנו הקמפוס הגדול בישראל, חרדים לומדים משפטים, ומנהל עסקים, וחשבונאות, והמקצועות הפארה-רפואיים, וחינוך, ומוזיקה. אבל כל רעיון שקיימנו, במשך כל השנים הללו, ודאגנו לראיין כל סטודנט וסטודנטית, כדי להבין את התופעה, מה הביא אותם לאקדמיה. בכל הרעיונות, הייתה שזורה דמותו ואישיותו של יעקב ויינרוט. בשמו המלא, זה המודל לחיקוי, זה מה שאנחנו רוצים להיות. אנחנו רוצים להיות כמו יעקב ויינרוט. גברים ונשים, מודל לחיקוי. אדם שחי את שתי העולמות, גם את עולם התורה, וגם את עולם המשפט, וגם את ההוויה של התרבות המערבית במלואם, כחלק אימננטי מתוכו, לא במחיצות סיניות, אלא בתפיסה ארכיטקטונית של דיפוזיה. כל העולמות חיים יחד בתוכו. וברעיונות וגם בשיעורים, הסטודנטים והסטודנטיות רוצים להיות יעקב ויינרוט. אז הוא לא דרך כאן, אבל הוא היה כאן ועדיין כאן במלוא העוצמה שלו. אבל רוח המוסד לא מסתכמת בזה. יש את המגזר החרדי שמתחוללת בו מהפכה יוצאת דופן, היום היא כבר לעיני כל. וגם במורשתו של יעקב ויינרוט היינו מדגישים שזה יהיה כישלון אם מי שהוא או מי שהיא ישנו את אורח חייהם. זה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שישמרו על אורח החיים, אבל יהיו חלק אינטגרלי מהחברה הישראלית,
בני בית בחברה הישראלית, שירגישו בבית בחברה הישראלית, אבל עם התרבות ועם המורשת, בלי לנסות להעביר אף אחד, לא על דתו ולא על דעתו, לא בכיוון ההוא ולא בכיוון שכנגד. ולצד זה, גם יוצאי אתיופיה, לא דברים שמפרסמים אותם, אבל בכל רגע נתון לומדים במוסד הזה 300 יוצאי ויוצאות הקהילה האתיופית, שהגיעה לארץ בלי רשתות חברתיות ובלי משאבים כלכליים. אבל האתוס של המקום, להנגיש את ההשכלה הגבוהה ולא לאפשר לאף אחד שלא מסוגל לממן אותה להישאר בחוץ. גם ברוח מורשתו של יעקב ויינרוט. צריך לאפשר לכל אדם לממש את עצמו. ואז מבין 80 סטודנטים למשפטים שלומדים בכלל המוסדות האקדמיים בארץ, יוצאי אתיופיה, 71 לומדים כאן. ואז אתם נתקלים במגד יוצאי אתיופיה הראשון, בנצי שנקור, ובפנינה תמנו, הכתבת לענייני משפט, לשעבר וחברת כנסת בהווה, ואליאס אינברם, בוגר קורס הצוערים הראשון במשרד החוץ. האנשים האלו רק היו צריכים הזדמנות. יש הרבה מאוד תוכניות כאלו, ואני אזכיר רק עוד אחת, שילוב של אלו שנמצאים על הספקטרום האוטיסטי בשירות איכותי בצה"ל. זה מה שאנחנו עושים. בלי קשר ללימודים אקדמיים, אבל זאת הסיבה שבשבילה שווה למוסד הזה לקום בבוקר. אלו שנמצאים על הספקטרום האוטיסטי, בגיל הכי רלוונטי שהופך להיות ל... איך קוראים לזה? הבלאדי 21 שלהם, שהמדינה כבר לא פורסת אליהם חסות, משתלבים ב-8200, בפינוח תצלומי אוויר, בשיתוף פעולה של המוסד הזה יחד עם חיל המודיעין. למה אני מזכיר את זה? כי כשאני הגעתי ליעקב ויינרוט בשנת 83, ולאחר מכן נחשפתי גם, המפגשים בינינו היו מפגשי חסד, הוא היה מרים אליי טלפון, אני זוכר את הטלפון לפני כמה שנים, הוא אומר, דודי, בוגרת שלך, עוד מאוניברסיטת בר אילן, הסתבכה במעשים פליליים, ואני מאוד התאכזבתי כששמעתי שהסתבכה במעשים פליליים, כי הייתה דמות מאוד מרכזית בפעילות החברתית שלה, אז בפקולטה למשפטים בבר אילן, והוא אומר לי, אני צריך שבבקשה, שתחתום על תצהיר שבו תספר את הסיפור שלה ואת התרומה שלה בפקולטה באותה עת, ואני אומר לו, יעקב, אבל המעשים הפליליים שהסתבכה איתם הם לא מה בכך, אלו מעשים פליליים ממש, ממש חמורים. הוא אומר לי, דודי, וזה גם משפט ויינרוטי כזה, הוא אומר לי, דודי, הגיהנום לא יכול להכיל את מה שהבחורה הזאת עברה בילדותה. היא עברה התעללות בבית. כמובן שזה תיק פרו בונו, הוא לא היה מכנה את זה בכלל תיק, אבל הוא דיבר בלהיטות האופיינית הזאת, כי הוא חייב להגן עליה. אז מה שאני רוצה לומר, שכשם שהמוסד הזה מנגיש את ההשכלה הגבוהה לכל מי שרוצה את ההזדמנות הזאת בחייו, איזה חרדי, חרדית, יוצא אתיופיה. יהיו אלו המגזר הערבי, הבדואים. אלו שנמצאים על הספקטרום האוטיסטי. יעקב ויינרוט לא הבחין בין סוגי אנשים. אני חושב מי הם ומה הם היו שקופים בעיניו. הוא הסתכל על העניין, הסתכל על האישיות, וידע לחלץ בתוך הסוגיה המשפטית את הסוגיה האנושית. יעקב ויינרוט, איש צדיק היה, יהי זכרו ברוך.